שלום למרצה או למרצים, שמי יעל שדה, כאן הפרטים שלי. נעבור במהירות על המטלה, יש 2 דקות בערך בשביל הסרטון. טוב, בהתחלה יש לנו פה את הפונקציות לניקוי של הדאטה, בעצם ה-pre-process של הדאטה. כאן זה פונקציה שמנקה את הדאטה מנקודות, סימני שאלה, סימני קריאה, דברים שלא נחוצים שיכולים לגרור אובר מילים מיותרות שצמודות להם סימנים מסוימות. כאן יש לנו פה כל מיני מילים שעוצרות בערך, שגם הן מאוד כלליות, שגם משתמשים בהן הרבה, ושמיותר להוסיף אותם לדאטה, כי פשוט זה לעשות את הדאטה יותר גדול, ויכול להוריד בעצם מהאחוז הצלחה שלו. אז כאן יש כאן איזו רשימה ארוכה, בעצם זה מה שמוריד זה הפונקציה שמורידה את כל המילים האלה. ובעצם זה הפונקציה שעושה טוקנייז למילים בעברית. כאן זה פשוט ההפעלה עצמה של כל הפונקציות האלה על ה-df train וגם על ה-df test. כאן זה הטוקנייז עצמו שגם עובד גם על ה-df train וגם על הטסט. כאן יש לנו פה את החלוקה ל-x ו-y של ה-train. כאן בעצם עשיתי שתי צורות, אחד ב-count vectorizer ואחד TF-IDF. זה בעצם 2 צורות שאנחנו קרא לזה מיישמים בצורה נוחה שהאלגוריתם ללמידת מכונה יוכל בעצם להבין את מספר המילים ואת כל הדברים שנחוצים בצורה שהוא יכול בעצם להבין את זה ולא בצורה שאנחנו רואים את זה. אז יש פה 2 הסוגים האלה, ועכשיו נתחיל פה עם ההשמה עצמה של האלגוריתם. אז התחלתי עם כל האלגוריתמים, עם ה-counter vectorizer. אז יש לנו פה decision tree, כמובן classifier, שהוא פועל על ה-x count, שזה בעצם ה-counter vectorizer, זה כאן. אז יש לנו פה גם param grid, שבעצם יש לנו פה הרבה סוגים של parameters, ובעצם על ידי הפונקציה של grid search, היא מחפשת בין כל האופציות האלה, מה האופציות הכי טובות על מנת להוציא את התוצאה הכי מקסימלית והכי טובה. אחר כך אני לוקח את אותו דבר ומריץ את זה כדי לראות מה ב-cross validation, מה בעצם גם יוצא, כמובן כפול 10, כמו שאמרנו, מה יוצא בעצם הממוצע של זה. אז יצא לנו פה 0.60, ובקרוס ולידיישן הממוצע יצא 0.57. בעצם גם מראה לנו פה מה הקריטריונים הכי טובים לנו. כנ"ל גם על ה-KNN, יש פה גם פרם גריד, גם עם ה-X count, counter vectorizer. אותו דבר גם אחר כך על הבדיקה, שהוא לוקח בעצם את הפרמטר הכי טובים, ובודק עליהם CV גם כפול 10 פעמים, את ה-cross validation, על מנת לראות גם את הממוצע הכי טוב. זה מה שיצא לנו בעצם בתוצאה עצמה ובממוצע של ה-cross validation, עם התוצאה הכי טובה, הממוצע יצא 0.51. וזה בעצם הפרמטר הכי טובים, הפרמטרים שלנו הכי טובים. כנ"ל גם על ה-CVM, אותו דבר, יש לנו את החלק הזה עם הפרם גריד, פרם גריד שרץ גם על הכל, מקצר כי יש לנו אותו פה עוד הרבה. זה בעצם התוצאה, 0.62 זה התוצאה הראשונית, ועל הממוצע 0.67, זה בעצם הפרמטרים הכי טובים. אחר כך עשיתי את אותו דבר על הכל, רק עם TF-IDF, לראות בעצם מה בעצם מביא לי תוצאות יותר טובות. בדיוק אותו דבר, רק ששיניתי את החלק הזה כאן לזה, וגם כמובן למטה בבדיקה עצמה. זה התוצאות שיצאו, KNN, כנ"ל זה התוצאות שיצאו, CVM, כנ"ל אותו דבר, כאן X, TF-IDF, תוצאות שיצאו. בסוף, מה שיצא הכי טוב מבין הכל זה ה-CVM, שרץ בעצם על ידי ה-X count, שזה בעצם ה-vectorizer, ולא ה-TF-IDF.
לכן לקחתי אותו, את הפרמטר, את התוצאות שהוא בעצם מביא, זה בעצם ה-DF טסט, וזה מה שיישמתי בעצם על הטסט שלנו. נראה, כאן כמובן רואים את זה, X-Train CVM, זה בעצם הפיט שהיה למעלה ב-CVM עצמו, שרץ עם ה-Counter Vectorizer, גם כמובן לגבי ה-Y-Train, ופשוט יישמתי זה על זה, כאן שמתי זה על הכל, וחילקתי את זה לדאטה פריים חדש, שיש בו רק את המספר ID ואת מה שבעצם יצא ב-predicted gender. יש לנו פה את ה-head, שזה ה5 הראשונים, את ה-tail, שזה בעצם ה5 האחרונים, וכמובן זהו, זה בסף על הכל. עברנו פה על הכל, validation כמובן עשינו, average F1 גם עשינו, זה מה שיש אחרי כל בדיקה של טסט, של סוף כל אלגו של machine learning מסוים, הכל אחד ועד אחד יש את זה. יצא לנו ממוצעים שיותר גבוה מ-0.6 ב-CVM שלקחתי, וגם גם פה ראינו שב-average F1 עם ה-TF, IDF יצא נמוך יותר, ואחר כך ב-CVM זה יצא יותר גבוה. אז בעצם יש שיפור פה, יש פה בעצם יותר טוב. הפלואו, הראינו את הפרה-פרוססים, את הוקטוריזציה, נרמול, ביטול של מילים, של סימנים לא נחוצים, כמו הנקודות, פסיקים, סימני שאלה. כבר עשינו, בואו נראה. וזהו, זהו סך הכל. תודה רבה.